בנושא ההתיישבות, במשא ומתן דרשנו לקבל את האחריות על הצדדים האזרחיים ביהודה ושומרון, וממילא לקבל את תחומי האחריות של המתפ"ש ושל המינהל האזרחי, כדי לחולל מדיניות אמיתי בשטח. הגיע הזמן שתושבי יהודה ושומרון יפסיקו להיות אזרחים סוג ב' שחיים תחת משטר צבאי, ויזכו לקבל שירותים אזרחיים באיכות גבוהה כמו כל אזרח אחר במדינת ישראל. ולכן המטרה המכוונת הייתה להוציא את הסוגיות האזרחיות מידיו של צה"ל. ופה אני ברשותכם רוצה להרחיב קצת כדי שאנשים יבינו על מה סלע המחלוקת. אני מציע לא להתעסק עכשיו בסיסמאות של שוברים את שרשרת הפיקוד. במשך עשרות שנים ההתייחסות אל הצדדים האזרחיים, אל המישורים האזרחיים ביהודה ושומרון, הייתה או סוג של כלי למשימה האמיתית של הצבא, זו המשימה הצבאית, או איזה מין מטרד כזה שאין מה לעשות, בתחתית שרשרת המזון, יש אוכלוסייה, צריך לדאוג לה. עכשיו, זה צודק. צבא מפעיל שיקולים צבאיים, המטרה שלו היא להיאבק בטרור ולשמור על הביטחון, צבא לא רגיל לנהל מערכות אזרחיות. וכשהצבא מנהל את המערכות האזרחיות, תמיד השיקול הצבאי יגבר. עכשיו, זה לא עובד ככה במדינה דמוקרטית. לו במדינת ישראל השיקולים הצבאיים תמיד היו גוברים, לא היה תקציב לבריאות, לא היה תקציב לחינוך, לא היה תקציב לרווחה, אנחנו מכירים את הצרכים ואת השיקולים הצבאיים, ואנחנו מאזנים אותם מול הרבה מאוד שיקולים אחרים. וזה בדיוק מה שאנחנו רוצים לעשות ביהודה ושומרון. המערכת האזרחית לא שייכת יותר למערכת הצבאית, לא מנוהלת על ידה ולא בת ערובה לשיקולים שלה. יש צבא, הוא מתעסק בביטחון, הוא נלחם בטרור, הוא מפעיל את מערכת השיקולים שלו. יש מערכת אזרחית שהיא עצמאית לחלוטין ומנוהלת בידי מערכות אזרחיות ובידי שר אחר. יש לה את הצרכים שלה, את השיקולים שלה, וכן, יש צורך לתאם, יש לפעמים התנגשות בין השיקולים, ואת ההכרעה הזאת יעשה עבדכם הנאמן מול ראש הממשלה. כך סוכם בהסכמים הקואליציוניים. והסכמים קואליציוניים כידוע הם הבסיס לקיומה של קואליציה. ובעניין הזה שוחחתי אתמול בצורה חד משמעית גם עם ראש הממשלה, גם עם שאר החברים בפורום ראשי המפלגות, כולם הסכימו לזה מקצה לקצה. הסכמים צריך לקיים, ואני אומר לכם באחריות, ההסכמים האלה יקוימו. וההתיישבות תשנה ראש בכלל. אותו דבר המאבק בהשתלטות של הערבים לשטחים הפתוחים. עם כל הכבוד, הצעדים שראינו עכשיו לאיזה בנייה, כן, פינוי של בנייה בלתי חוקית של ערבים, זה מעט מדי, זה מאוחר מדי. גם בעניין הזה אנחנו משנים גישה אסטרטגית. אנחנו גוזרים ממנה התנהלות טקטית אחרת לחלוטין, ואנחנו גוזרים תוצאות אחרות לחלוטין בשטח.